בוקר טוב, יום שישי, מסכת מועד קטן, דף ט"ז. מי שרוצה לראות מה כוחה של קהילה, ומה כוחה של חברה סגורה, ומה היכולות שלה להשפיע ולפעול בעם ישראל, מוזמן לראות את הדף הזה. הדף שלנו הוא הדף שבו הגמרא מתארת מה קורה כשאדם מסרב לבוא לדין. אומרת הגמרא, ומנהלן דמשמתינן, כלומר מניין שאדם שמתחצף לשליח בית הדין ולא רוצה לבוא, אומרת הגמרא, מניין שמנדים אותו, תכתיב אורו מרוז. כלומר, אנחנו כאילו מטילים עליו את הכללה שהטלנו על אותם אלה שלא באו לסייע. השאלה היא מי זה בדיוק מרוז. בפשטות זה אנשים שלא באו לסייע למלחמה. הגמרא תדבר על זה בהמשך, אבל אולי זה דברים אחרים. אבל לענייננו, מה שחשוב זה כוחו של נידוי. אבל השאלה היא מה פירוש המילה לנדות מישהו. הרמב״ם כותב שלנדות מישהו, פירושו של דבר, לומר עליו פלוני יהה בשמתה. שמתה זו כללה. כלומר, אנחנו מקללים אותו. ואומרים, אם אתה תמשיך בהתנהגותך, אתה תהיה בכללה. הרייבד חולק עליו ואומר, מה פתאום? שמתה, כללה, זה משהו יותר חמור מאשר נידוי. נידוי זה רק שאתה אסור בקרבה. רק בשלב מתקדם יותר, אם האדם, או שהחטא שלו גדול, או שבית הדין רואה שהוא לא שב מחטאו וכדומה, אז הוא מחריף את הנידוי, ומנידוי חברתי, ומוסיף עליו גם איזה כללה דתית. אז זאת נקודה הראשונה בלהתבונן. מהו הנידוי, וכיצד משתמשים בו ככלי חברתי משמעותי. הגמרא אומרת שאפשר לא רק לנדות את הבן אדם, אלא אפשר גם להפקיר את רכושו. הגמרא שואלת למקור, לדין הזה. בתלמוד יש שני מקורות להפקר בדין הפקר. בגמרא ביבמות לומדים את זה מאלה הנחלות אשר ניחלו אלעזר הכהן ויהושע בן נון. אצלנו הגמרא מציעה פסוק אחר. אצלנו הגמרא אומרת, לכל אשר לא יבוא לשלושת הימים בעצת השרים והזקנים, יוחרם כל רכושו. והשאלה הגדולה ששאלו כל האחרונים, מה היחס בין שני המקורות הללו? מה גם שהמקור של אלה הנחלות אשר ניחלו אלעזר הכהן, זה לכאורה כבר מתקופת משה ויהושע, לפחות יהושע, וכאן זה משהו יותר מאוחר. אז צריך לומר שני דברים, שיכול להיות שיש דין אחד בהפקר בדין הפקר, והוא שאפשר להפקיר את רכושו של האדם. אבל זה עדיין לא אומר שהם יכולים גם לזכות מישהו אחר. ולכן יכול להיות שצריך שני פסוקים. פסוק אחד שמלמד אותנו על עצם מעשה ההפקרה, שיש כוח לבית הדין. ופסוק שני, שאפשר לא רק להפקיע מהאדם, אלא על ידי ההפקעה אפשר גם להעביר את הרכוש למקום אחר. יש בגמרא סיפור על כך שרבי בעצם קיבל לשון הרע. רבי שמעון סיפר לאביו מה שבר כפרה אמר עליו. ורש"י אומר שרבי שמעון אמר כך לא כדי לספר לשון הרע, אלא כמשיח לפי תומו. כלומר, והחפץ חיים כתב שבאמת כוונתו הייתה לומר שבאמת הוא לא התכוון לספר לשון הרע, אלא באמת הוא חשב כך. אלא שהחפץ חיים באמת שואל, חשב שזה מותר, כי הוא לא חשב לא חשב על זה. אלא שהוא שואל איך היה מותר לרבי לקבל לשון הרע. החפץ חיים אומר שהוא היה נאמן עליו כשני עדים שאינו משקר. אז כאשר אדם מאמין למישהו שהוא לא משקר, והוא חושב
שיש תועלת, אז יכול להיות שיהיה מותר לקבל לשון הרע בחי גוונה. אפשרות שנייה מציעה חפץ חיים, שהוא היה, הוא רצה לראות איך בר כפרה יגיב כאשר יגיד את זה. כי אם הוא ישתוק, סימן שמת הדבר שאמר עליו. רואים לפי זה שכשאדם רוצה לבדוק אם מישהו אומר לשון הרע, אז אחד הסימנים, כך יוצא מתוך חפץ חיים, זה שתיקתו של האדם שעליו מדברים את זה. ולכן אסור להשאיר את הדברים כמות שהם. ואם אדם אומר לשון הרע על מישהו, אז הוא חייב להזים את זה, ולא להיות הנלווים ואינם עולבים, מכיוון שחלילה מישהו יכול לחשוב בטעות שבאמת הלשון הרע הזה הוא אמת, ובאמת יכול להיות שזה שקר וחזר, כפי שלדאבוננו הרב אנחנו רואים לא פעם, שגדולי ישראל חוטאים בדבר הזה ונכשלים בדבר הזה. הגמרא אומרת שדוד המלך נכשל בדבר הזה, ובגלל זה נחלקה המלכות, ועד ימינו אנו אנחנו יודעים כמה גדולי עולם נכשלו בקבלת לשון הרע. ולכן אומר חפץ חיים, צריך שאדם יזים את זה כדי שאותו אדם שמקבל ישתמש בזה ככלי למבחן, שאכן יהיה לו את האינדיקציה לדעת שבאמת זה לשון הרע וזה לא אמת. שלום שלום ושבת שלום.